בימים אלו מארגנים ברחבי העולם ארגוני זכויות אדם את שבוע האפרטהייד הישראלי. בעשרות ערים ובמאות קמפוסים הם מסיתים ומשמיצים נגד הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. במה לא האשימו אותנו? טיהור אתני, אפליה, גזענות ואפילו בפשעי מלחמה. ממש באותה שעה שארגוני זכויות אדם מקדישים את עיקר פעילותם להפצת שקר האפרטהייד כנגד ישראל, הם גם שותקים. הם שותקים אל מול אין סוף הפרות איומות ושיטתיות של זכויות אדם בכל רחבי המזרח התיכון. בוא נאמר את האמת, יש אפרטהייד במזרח התיכון, אפרטהייד ערבי. הידעתם שבכל שנה למעלה מ-5,000 נשים ערביות נרצחות במה שמכונה רצח על רקע חילול כבוד המשפחה? ממש כבוד האדם וחירותו. אגב, בית משפט בסעודיה גזר על הצעירה שאימא גסניה 10 מלכות רק משום שנהגה במכונית, כי מרוב זכויות אדם בסעודיה לנשים אסור לנהוג. בסודן, מצרים ואוגנדה מיליוני נשים עוברות מילה לביטול היצר המיני. אפרטהייד מגדרי נוראי. במצרים הנאורה פועלת יחידה משטרתית שלמה שמטרתה לטהר אתרי מפגש של הומוסקסואלים. אבל כשחושבים על זה, עדיפה מצרים על איראן. כי באיראן פשוט תולים אותם. הליגה הערבית שוללת בהחלטה רשמית מתן זכויות אזרחיות לפלסטינים. כך למשל, בלבנון, אסור להם להצביע וגם לא לפתוח עסקים. אם תרצו, אפרטהייד כלכלי על בסיס אתני. מה שנקרא, טיפול הומניטרי בפליטים. שכחתי. למעלה מ-7,500 איש נטבחו בשנה האחרונה על ידי נשיא סוריה בשאר אל-אסד וארגוני זכויות האדם. כרגיל, לא רואים, לא שומעים ולא מדברים. שבוע האפרטהייד נגד ישראל הוא מפגן של צביעות ושקרים שרק מתחדדים מול שתיקתם של ארגוני זכויות האדם נוכח האפרטהייד הערבי הנוראי המתרחש יום-יום במזרח התיכון. הבה נלמד מההיסטוריה ונעצור את ההסתה השקרית ההולכת וגוברת נגד ישראל. בואו ונעזור למי שזכויות האדם שלו באמת נרמסות. אנו מזמינים אתכם לקחת חלק במאמץ הציוני למען זכויות אדם במזרח התיכון ולהצטרף לשבוע האפרטהייד הערבי.